הודעה, מי שמעוניין בהגעות האחרונות של שיחות הרב ציודה, פעם הבאתי פעמיים, יכול לבקש, אם לא זה הולך לגניזה. זה ההגעה האחרונה, עכשיו זה על למלאך אידאות וזרעונים. שיצא עוד. לא יודע מתי, בקרוב. אז מי שרוצה, יבקש ממני ואני אתן לו. האם זה שלא עברנו את הביקורת, כנראה לא אומר שמשהו צריך להשתנות. מה, זה של הישנה, של ביקורת משרד הדתות. טוב, מה ש... לא עוברים את הביקורת, ועצם העובדה שיש ביקורת, זה חילול השם. כלומר, אנשים שלומדים תורה, אי אפשר לסמוך עליהם שהם לא עוברים על גזל. בושה וחרפה. אם לא עומדים בביקורת, חילול השם כפול. אבל מה שהם חייבים לערוך ביקורת, זה חילול השם. מה שמחתימים בפני עורך דין, תלמיד, שהוא מתחייב ללמוד, זה חילול השם. הרי לפני לימוד תורה, צריך מידות טובות. אז תמיד שואלים, ואם אין לי כל המידות הטובות, איך אני אלמד? לא, שאלה טובה. אבל לא להיות גזלן, זה לא סתם איזה... מידה קטנה לא טובה. המבול, רש"י מביא, בגלל שגזלו. לא גזלו בצורה עם אקדח, אלא פחות משווה פרוטה וחוכמה. אבל זה חילול השם. כיוון ברמב"ם, בגמרא, סוף מסכת יומא, ברמב"ם פרק ה', הלכות יסודי התורה. אם אדם לומד תורה, אבל הוא לא ישר בענייני עסקים וכולו, חילול השם, אנשים אומרים בתשובה ללמוד תורה. עכשיו, כדי לחלץ מן המצב הזה, צריך ללמוד מידת הזריזות, לא להיות עצלן. זה לא מרוע לב, לא מזלזול, עצלן. מסילת ישרים, ארבע פרקים, פ"ו ז"ח ט', איך לא להיות עצלן. מה זה עצלנות? פרטי עצלנות, דרכי קניין זריזות, מפסידים את הזריזות. מי שרואה בעצמו שהוא עצלן, הוא צריך ללמוד, שאגב זה אופנה בכל המערב, שהולכת ומחמירה, שנעשים עצלנים, גם המחשב לא עוזר, הוא עושה אותנו עוד יותר עצלנים. מי שמרגיש שהוא עצלן, צריך ללמוד ארבע הפרקים האלה כל יום. כמה זמן ייקח לו? 10 דקות? 15 דקות? אנשים בשיעורים קצת גבוהים אומרים לחבר'ה בשיעור א' לא ללמוד ספרים מסוימים כמו נתיבות ישראל בשיעור שכן אפשר ללמוד אותם ובאותה תקופה נפשו של אותו תלמיד צריכה ללמוד את זה האם צריך להעיר האם לזה? טוב, לא הבנתי בדיוק את השאלה. כל פנים, באופן כללי, לא צריך להעיר אחד לשני. צריך להעיר לעצמו.
ולא לשני. בשום דבר בעולם. אלא אם כן, השני מבקש. הוא אומר, תאיר לי. כמו הגאון מווילנה. היה אומר, תאירו לי, מי יעז להעיר לו? אז הוא היה משלם בכסף לאדם שיעיר לו. ואז הוא חייב להעיר. אחרת הוא עובר על גזל, כי הוא מקבל משכורת להעיר. הגאון מווילנה יושב על הרצפה וזה, מקופל נזוף, והוא היה מעיר לו. אז, אבל באופן כללי, לא להעיר לאנשים, לא לחברים, ולא לאשתו, ולא לאף אחד, אלא להעיר לעצמו. אפשר לקבל, יש לי על השולחן, ספר קטן שיק, מכוסה בלבן, ספר חסידים, שרבי יהודה החסיד. בהתחלה, כל הפרקים הראשונים מדבר על עבודת השם, על לימוד תורה, ועל ענווה. אדם שמאיר לאחרים, הוא לא כל כך ענב. פסקה ט' ו'. זה סעיף ארוך. הערתי לו שזה ארוך. לא, זה חייב להיות ארוך, כי זה נושא. אם הוא רואה חברו שמקשה קושיה, זה ההערות בתוך ספר חסידים של בעל פלא יועץ. זה נקרא ילזו חסידים. זה ההערה שלו. אם הוא רואה חברו שמקשה קושיה, הוא מגדיל המדורה, הוא אומר שהיא קושיה חזקה, ככה אומר החבר, ובעיניו נראה. שאין הקושיה כלל, ושהתירוץ פשוט, אל יאמר כן לחברו. פן יחרה אף חברו, בראותו שרוצה לשבותו כתועה בפשוט. מתחזק למדבריו, ובאים לידי מחלוקת ושנאה ותחרות. ובפרט אם הוא בפני אחרים, קשה כשאול, כשאול קינה, שישאר חברו לחכם, והוא בער. לכן, אפילו אם יכיר האמת, יחישנו במסות שב ומדוחים, החבר, יתבקר לאהבת הניסוח, ומתוך כך מנקחים זה את זה, וחובלים בדיבורים קשים, וגורמים כמה רעות, רחמנא ליצלן. לכן הדרך הישר הוא ליתן כבוד לחברו ולומר, אמת שהיא קושיה עצומה, ולפי חומר שבה נראה לתרץ בדוחק כך וכך, ומבין יבין. וכן אם חברו משבח איזה תירוץ, לא יתחנו בשתי ידיים, אלא יאמר, זה תירוץ טוב, והנה גם אני חלקי כך וכך, ובפרט על מילי דדרשה, אין מקשים על הדרש, יאמר על הכל טוב טוב, ובפרט מפני בעלי בתים, אין ראוי להתווכח על דברי תורה, יותר טוב לשב בטל מלהתווכח שני תלמידי חכמים יחד, כי הבעלי בתים לא דעת ולא תבונה בהמה להבין הדברים, רק ישגיחו והתבוננו מנוצח וממנוצח, וחושבים הנוצח, זהו חכם והמנוצח אינו חכם, מתוך כך יצר סמוך מסית את האדם שלא יודע על האמת, ויקרקר בכל עוז למדברם. וכששומע דבר של חברו, חוזר לספר חסידים, מדבר דבר אחד והוא יודע אותה, אל ייכנס לך דברי חברו לומר ידעתיה, אלא ישתוק וישמענו. סוף דבר, כל מה שאדם יכול למעט כבודו כדי להגדיל כבוד חברו, צריך לעשות. שנאמר, נבזה בעיניו, נמאס, ותראה השם יכבד.
אם יראה שאחרים מתכבדים בענווה ומתכוונים לעשות לו בושת, ישמע להם. אם יכבד את חברו, טוב, זה ארוך מדי, אני לא מצליח למצוא. הכיסור צריך להיות ענף גדול, לא להעיר לאחרים, להעיר לעצמו, ואם יש הכרח להעיר לחברו, לשקול 1,000 פעמים. כמו שאדם שוקל 1,000 פעמים, אם לאכול איזה אוכל, אם זה כשר או לא, וכן הלאה. כן. אתה לא צריך לומר לו, הקושיה שלך זבל. קושיה? נראה לי שאפשר לתרץ ככה. גמרנו. איך? פעמים אדם מקשה קושיה דבילית, וגדולי ישראל אומרים, עד שאתה מקשה ככה, תקשה ככה. כלומר, בקושיה שלך, גנוזה קושיה עוד יותר חזקה. אז הוא מטפל בקושיה, אם כבר, נקשה ככה. וכמובן, צריך לבדוק, האם זה נכון, זה מתאים לו, לא נכון, כן, לא. אני פה לא דן בכלל אם הוא צודק או לא צודק. איזה שיעור מתאים למי? זה צריך לשאול את הרם. כן. שאלת שאלה והוא נתן לך בעל הראש. הוא לא רוצה שתשאל שאלות. הוא רוצה שתשב בשקט ותקשיב ולא בלבל במוח עם השאלות. הוא יודע שיש שאלות, תן לו לדבר, אל תפריע באמצע, תקשיב, תקשיב, אתה תמצא את התשובה לשאלה. לא, תראה, עקרונית לא אמרנו לא לשאול שאלות. איך כתוב? לא הביישן לומד, הוא מפחד לשאול שאלות. והתלמיד שמחכים את רבו, אז זה טוב מאוד לשאול שאלות. מה שהוא לא רצה, היה לו שיקול. מה? אתה אומר, למה הוא נזף כששאלת שאלה? על מה שאלת? אני אומר שזה היה לי טוב, שכששאלתי שאלה לא טובה, הרב היה אומר לי, כי זה הרב צוקר, כי גם אם אתה שואל, השאלה הכי טובה שבעולם, לעומתו, זו השאלה הכי גרועה שבעולם. אז הוא מכניס. טוב. בצורה כללית, אתה צודק, אבל אתה בעצמך אומר שזה כללי וזה לא פרטי. וכל אחד יחליט מה שהוא רוצה. ואם הוא לא יודע מה להחליט, הוא ישאל את הרם שלו. אתה יכול לומר לו, ראית את הרשימה? אגב, זה לקוח מהספר שלי, שכחתי איזה חיי עולם, ושם יש שתי רשימות שונות. סתירה. לא. זה תשובה לבן אדם ששאל אותי. הוא שאל ככה, לפיו היה נראה ככה. שאל אדם אחר, היה נראה אחר. טוב. למה נשים פסולות לעדות? איך מסבירים את זה היום כשאנשים משכילות וחכמות?
הן פסולות לעדות לא בגלל שהן לא חכמות. הרי התוספות בבא קמא ט"ו בערך אומר שלפי מאן דאמר הזה אישה כשרה לדון, וכדי לדון צריך להיות פי אלף יותר חכם מאשר כדי להעיד. להעיד אומר היה ככה, היה ככה. אבל יש אומרים היא כשרה לדון, יש אומרים לא כשרה לדון. אז איך היא דבורה הנביאה הייתה דנה, טוב תעשוות על פי הדיבור השם ציווה, או שהייתה אומרת לאחרים הדין הוא כזה כזה והם היו דנים. אבל יש דעה שהיא כשרה לדון, אם כן היא מאוד חכמה. אלא זה בגלל, זה כתוב בגאונים, שלהיות בפני בית הדין בחקיקת שתי וערב זה מבזה אותה. זה לא שואלים אותה, אולי באמת את יודעת מה, לא, חוקרים אותה ומסבכים אותה כמו כל עד. צריך לגלות אם הוא לא משקר. אז כבעד לוחצים עליו ומסבכים אותו ושואלים אותו שאלות מכשילות. והיא שם, אישה עדינה צנועה, והיא עומדת מול, זה לא, זה פוגע בכבודה. חוץ כמובן, כשאין ברירה, אישה אחת הכתה את השנייה במקווה. נו. מי תביא עדים? אז כן מקבלים עדות אישה במקרים כאלה. עכשיו, יתר על כן, לפעמים אפילו לא תובעים אישה לדין, כי היא צנועה. מה היא תעמוד לדין, את עשית את זה, עשית את זה, שברת לו את הכיסא, לא שברתי את הכיסא. היא לא יכולה לעמוד בזה. אומר השולחן ערוך, לא, הטור, שאם אישה צנועה מאוד, וזה פוגע בצניעותה, לא תובעים אותה לדין, אז מה יהיה עם התשלום? לא. באים שלושה דיינים אצלה בביתה, בצניעות, ושואלים אותה. וזה הכל. איך קוראים לזה אצל הגויים? שופט חוקר או משהו כזה. לא מכריחים אותה לעמוד שם, בבית דין. זה לא קל. והיא צנועה. אם היא כל הזמן יוצאת החוצה והיא מנהלת חברת פוספטים ונותנת הרצאות 8 פעמים ביום, נו, ודאי היא לא יכולה לומר לא נעים לי זה. אבל אישה צנועה, היא לא יוצאת מן הבית, היא מתביישת, וזה. יגידו לה, כל דבר היא תגיד כן, כן, תוריד את העיניים. אז ככה אפשר לעבוד. אז אתה רואה מהדוגמאות האלה שזה בי, שהיא יכולה לדון, שאישה צנועה לא דנים אותה, שזה לא עניין שהיא לא חכמה. היא חכמה מאוד מאוד. אפילו כתוב בגמרא ברכות, דף י' עמוד ב', אישה מכרת באורחים. בא אורח דופק בדלת, אפשר להיכנס לשתות קוד קפה? איך אני יודע שהוא לא נוכל, גנב, שקרן, רוצח? אז האיש עושה רגע. נעשה מחקרים, איך קוראים לך, בודק, חוקר, וזה וזה. אבל בן אדם, אדם עומד, בינתיים הוא עומד בשוק, רואה בחוץ, עושה לשתות קפה. האישה מכרת באוכי. כמובן, זה סטטיסטי, זה לא יודע. הוא בחור טוב, כנס. מהשונמית, שאמרה לבעלה. ידעתי, זה איש קדוש. הרגישו שזה איש קדוש. הנה ידעתי. קודם לא ידעתי, גם אתה לא ידעת. הנה ידעתי. גמרא, אישה מכרת באורחים. מה? איך מכיר באורחים? לא ראתה זבוב על שולחנו ולא ראתה קרי על מיטתו. בסדר. מה? כן, אבל... מה זה אומר, מי זה אומר, מה זה מוכיח, מה כן, לא... אם אין עדים אחרים, זה משהו אחר, ודאי, מביאים. אבל התורה אמרה שהיא פסולה לעדות. עוסקים על פי אומדנה. כלומר, אנחנו הדיינים, יש לנו אומדנה שהיא דוברת אמת.
לא מדבר רצח, רצח צריך ידי ראייה וכו' וכו'. אבל אומדנה, אומדנה הכוונה סברה, פוסקים על פי אומדנה. דוגמה של אומדנה, בממונות, לא בנפשות. למשל, אדם אמר, לפני מותו, אני מוריש רכושי ליוסי בן שלמה. אבל יש שני יוסי בן שלמה. אחד, הוא לא מכיר אינו קשר, השני עשה לו מיליון טובות. אומדנה. שלמה המלך. שתי אנשים. היא אמרה ככה, היא אמרה ככה. אומדנה. צריך אומדנה דמוכח, לא שם אומדנה באוויר. אז יש, האישה הזאת, היא באה לבית הדין, חברה, הכתה חברה במקווה וזה וזה, שואלים אותה עד שהם משתכנעים שהיא דוברת אמת, ופוסקים על פי אומדנה. כי התורה אמרה, היא פסולה לידות, היא פסולה, נגמר. מה היחס הנכון? שצריך להיות כלפי אישה של חבר כשהיא איתו או בלעדיו, ואם הורגלנו כבר בילדות לחברה מעורבת, איך מפרידים את זה בשלום? לא הבנתי כל המילים, הבנתי את העיקרון. אשתו של החבר היא כמו כל אישה. אומר לה בנימוס, שלום, ונגמר הנושא. לא משוחחים אותה, לא צוחקים איתה, לא מעבר לזה, שום דבר. אותו דבר גם אישה שהיא, לא יודע מה, אשת אחיך, היא כמו כל אישה. הנשים היחידות שאתה יכול לפטפט ולצחוק בזה, אמא, סבתא, הלאה, בת, נכדה, בת זוג, אחות. כל הנשים האחרות, זה לא. אתה לא תפטפט ותקשקש עם אשתו של החבר. לא, אבל אני ואשתי מזמינים חבר ואשתו. אז מה? אתה תדבר עם הבחור, היא תדבר עם הבחורה. וגמרנו. מה זה לא מספיק מעניין? לא חייבים להחמיר את החרדים שאתה והוא בחדר אוכל והיא והיא במטבח. טוב, לא, לא, לא צריך. עד כדי כך. אבל אין לך קשר איתה? נימוס, שלום, נגמר. כן. במטבח. אני הודיע לבחורה שאתה נפגש איתה, שאלה הם השקפותיך, אלא אם כן תשלם לנו. אני לא יודע הכי טוב, לא טוב. אצל האשכנזים נהגו ככה, אצל הספרדים לא נהגו ככה. אז רב אשכנזי נפגש עם רב ספרדי. וראה שאשתו של הרב, אתה אשכנזי או ספרדי? אז אתה יכול. הוא ראה שאשתו של הרב הספרדי נמצאת. אז הוא הביא הוכחה שאברהם אבינו היה אשכנזי. כי היה שרה אשתך באוהל, שם, סגורה באוהל. וכן, אברהם אבינו היה אשכנזי. הרב הספרדי לא התבלבל, אמר להפך. אם הוא היה אשכנזי, למה הוא שולף או אשתך? הוא צריך לדעת שהיא באוהל. אבל הוא היה ספרדי, אז הוא תמה למה היא לא פה. הרי היא באוהל. טוב. אצל הספרדים לא נהגו ככה. טוב. יהיה רצון שזה יהיה הבעיה בדור הזה של המדבר. רגע, רגע, אתה אשכנזי. חמות, חמות זה כמו כל אישה. חמות, גיסה, דודה, כל הדברים האלה. אמרנו, רשימה, אמא, בת, אחות, בת זוג. זה כמו באבילות. אתה יכול מתוך נימוס לשאול מה שלומך וזה וזה, אבל מאוד להיזהר בדברים האלה. ומעשה,
בישיבה אחת, הפעם זה לא ישיבה אחרת, זה ישיבה הזאת, סיפרתי, שתלמיד אמר לרם שלו, שקראו לו הרב אליהו ממלי, שאני הולך אצל חבר שלי, אברך, חברותה, לומדים, ואני מוצא שפה משותפת עם אשתו. יותר מאשר עם אשתי. מספר על הקשיים שלי וזה, היא עוזרת לי. וגם אשתי, איתו. אמר לו הרב מלי, אתה מקפל את הציוד שלך, עוזב את הישיבה, עוזב את העיר, ועובר לעיר אחרת מחר. והתלמיד עשה את זה. הרב מלי הציל אותו. ככה זה מתחיל, ולא יודעים איך זה נגמר, הדברים האלה. אין. החפץ חיים ישב אצל תלמיד חכם, אשתו הביאה קפה. גמרו לשתות, אשתו לקחה את הכלים ולמטבח, אמר חפץ חיים, מה כבודו חושב? שאני מלאך? מילא הביאה, אבל מה זה דחוף לקחת? הוא היה בן 80. כדי... ובסוף גמרא קידושין, רב אחד נתן שיעור, אמר, אל תלכו, אני אעבור על ייחוד עם ביתי, אל תלכו, אני אעבור על ייחוד עם אשתי. אבל אין ייחוד, איסור ייחוד עם ביתו ועם אשתו. היא לא רצה לחנך אותם, שלא יתביישו להקפיד על כל ההלכות האלה. והנימוס והכבוד, לא צריך נימוס, לא צריך כלום. כל הנימוס האלה, כל הזה, כל הזה, כל הזה, מחיר 80% ניוף במדינת ישראל. אז לא לספר סיפורים. כן? זה תלוי איך אתה שואל. בשולחן ערוך כתוב לא. אלא כתוב בפוסקים, היא ילדה, מזל טוב, וכן הלאה. אבל הרשב"א אומר ברכות כף דלת, תלוי באיזה ניגון אתה אומר מה שלומך. אמרנו. אתה אומר לה, שלום, זה נימוס. שלום, מה שלומך? זה לא נימוס. הכל תלוי בניגון. כמו האדם הזה שהעליב את חברו, באמצע בית הכנסת, עלבונות, טיפש, מטומטם, אידיוט. אמר לו הרב, אתה צריך לבקש ממנו סליחה. זה לא יכול להיות דבר כזה. איך לבקש סליחה? שבת הבא, בפני כולם, תבקש סליחה, תבקש סליחה. תגיד לו, אמרתי שאתה טיפש, אידיוט, מטומטם, סליחה, אתה לא טיפש, אתה לא אידיוט, אתה לא מטומטם. כן הרב, שבת הבא אומר, לפני שבוע אמרתי שאתה טיפש, אידיוט, מטומטם. סליחה, אתה לא טיפש, אתה לא אידיוט, אתה לא מטומטם. אומר הרב, למה אתה אומר? וזה מה שהרב אמר לי לומר, אבל לא בניגון הזה. אני לא טוב במוזיקה. עד כאן היום, צריך לנוח.